זה פעילות כאילו הרבה. וואו, מה שהגיע אלינו. בוקר טוב. שאחד הערכים המרכזיים שלו זה נתינה לקהילה, מעורבות חברתית, ואני מאוד מתרגשת להגיד שיום קודם קיבלנו בקשה לעבור עם משלוחי מנות ילדים חולים, והקהילה הנפלאה שלנו, תסתכלי, בהתראה של מספר שעות קיבלו עד 5 בערב, ולמחרת בוקר כמעט 80 משלוחי מנות עם ברכות, קהילה... לא ביום בית ספר, אתם יום מהר ביום של יום בית ספר, זה מבלבל קצת, לא? מאוד יפה מצידך. איך היה הפורים בבית ספר? כן. כן? מה עשיתם? התחפשנו, עשינו חגיגה. אני יודעת שיש בבית ספר שלכם מה שנקרא מנהיגות. איזה לא מנהיגות? מנהיגות צעירה. ושאתם באמת תורמים גם, יש לכם קשר עם בית חולים דנה. אז מה שיופי, זה בדיוק מה שרציתי לספר. אחד הדברים היפים אצלנו זה המנהיגות הצעירה, שיוזמת כל מיני רעיונות כדי לתרום לחברה. ובאמת במשך כל שנה בסביבות חנוכה ופורים, הילדים שלנו תורמים מתנות, ילדים חולים בבית חולים דנה, יש לנו קשר מאוד יפה עם אחים לרפואה, שבו במהלך לקראת חגים הילדים שלנו כותבים ברכות ילדים חולים, שולחים תרומה כספית, שבתרומה הזו מארגנים קונים וציוד שבעצם בתי החולים צריכים לילדים. אחד הדברים היותר יפים שקיימים בקהילה כבר שנים, זה יש לנו איזה אימא שנקראת גלית, קוראים לה גלית נמרודי, והיא אוספת מצרכי מזון בכל חג, כל חג, בכל הנזקקים. והיוזמה האחרונה המדהימה שנעשתה אצלנו זה שתלמידי כיתה ד' שנייה, יש לנו בכלל תוכנית של מיזמים בכל הכיתות. כל הכיתה עושה יוזמה שמטרתה לתרום לקהילה, ואחת היוזמות היפות שלנו הייתה שכיתה ד' שתיים אמורה מרקו ברוצקוס, וההורים המדהימים שלנו, כמו שאמרתי, אספו תחפשות לילדים נזקקים באחת הפנימיות, אחת הפנימיות ילדים, באמת, כמו שאמרתי, עם צרכים מיוחדים, ופשוט חגיגה לראות כמה יפה היה לחלק את הדמעת ה... טוב, את חושבת שהילדים מתרגשים זה שם בטלוויזיה? בוא תראי, אני באמת מתרגש, תסתכלי. מי מתרגש? תסתובב איתי, תראה, ההורים, דרך ההורים מתרגשים מזה שהילדים בטלוויזיה, שזה הרבה יותר מציג וצלמי ומציג טוב. בלי ההורים זה לא היה קורה. ברור, ההורים, זה שלהם, זה וזה, גם אנחנו אומרים על עצמנו, זה לא רק דוד ילין, זה כל הרבה ספר. זה בית ספר מחסיר, שכנים שונים. כן? אה, אני רוצה שהוא ינגן לי רגע בביתה, מכיר שאני אצלה עם הגיטרה. תגיד שאתה יכול ותנגן, מה אכפת לך? תעשי את זה כאילו, אנחנו עושים מוזיקה, ויש שמי שזה אתה. אפשר, אפשר, וכאילו. טוב, אנחנו יוצאים...